עכשיו אני רוצה שתטפס בדוב. זאת אומרת, את מעמידה לה את שתי כפות הרגליים. תחליקי אותה למטה. תחליקי אותה למטה, למטה עד הסוף. וכל פעם את מעמידה כף רגל. אחרת. קצת, לא כזה כפיפה גדולה. כן. כן, את יכולה ללמוד? כן? יופי. אז זה כבר יותר מדי, פה זה כבר אין לה זה, רק במקומות שיש איתו, תורידי אותה למטה, תורידי אותה למטה, עד למטה, למטה. כל כך צעדים קטנים, צעדים קטנים. יופי, צעדים קטנים. איזה יופי, את דוחפת. איזה נינג'ה, איזה נינג'ה, איזה נינג'ה שאת. אלופה, עוד פעם.